לקראת סגירה חזרנו, הדיירים חותמים וממתינים שנים, מתכוננים סוף סוף להריסה או לבנייה מחדש, ואז ברגע האחרון הכל נעצר. פרויקטים של התחדשות עירונית שתוכננו לפני 3 שנים, 4 שנים ואפילו 5 שנים, על בסיס נתונים אופטימיים יותר, הופכים היום לפחות כלכליים, מול זינוק בעליות הבנייה וירידה חדה בביקושים, וירידה כמובן גם במחיר המחיראי. ויותר ויותר יזמים חוזרים אל השולחן ודורשים מהדיירים לוותר על חלק מהתמורות, שהובטחו להם כמובן, אחרת הפרויקט לא יתקדם, או שאומרים להם, חברים, בואו תשלמו כסף בעבור חלק מהתמורות. מה עושים כשהעסקה שהבטיחה לדיירים, דירה חדשה ומורחבת, מתערערת רגע לפני ההריסה? איך מאזנים בין האינטרסים של היזם לבין ההגנה על בעלי הזכויות, על הדילמות, המשא ומתן והפתרונות האפשריים? על כך נשוחח עם עורך הדין אייל בן יהודה, ממשרד באום אורון, מייצג בעלי זכויות בהתחדשות עירונית, ושאלתי אותך ברגע לפני שבעצם חזרנו מהפרסומות, האם אתם מייצגים אך ורק בעלי זכויות? והתשובה שלך הייתה, אנחנו מייצגים אך ורק בעלי זכויות. אני חושב שזו שאלה לגיטימית, לא? לגיטימי ואינני חוזר בי. לא, זה בסדר. לא, אני אומר, אני שואל את זה עכשיו מהעיניים או מהכובע של הדייר. מכיוון שדייר מרגיש לפעמים, אני שומע את זה הרבה, עוד לפני שאנחנו ניגע בכל הבעיות, אני מתחיל מהקל אל הכבד, אומרים, רגע, אם אתה מייצג גם יזמים וגם בעלי זכויות, אז יש פה התנגשות בין האינטרסים של מחד של זה ומנגד של השני. אז בואו רגע נעשה סדר. אני סבור שאין התנגשות, משום שהמחוקק וגם לשכת עורכי הדין התייחסה לנושא הזה, ועורך דין שמייצג בעלי דירות, הוא צריך באותו אירוע מייצג רק את בעלי הזכויות. אני באופן אישי מייצג רק בעלי זכויות, מהטעם שהתמקצעתי בנושא הזה, המשרד שלנו התמקצע בנושא הזה. יחד עם זאת, יש עורכי דין שמייצגים גם וגם, הם צריכים ללכת בין הטיפות, יש להם חובת זהירות, צריכים לדעת את תפקידם. הייתי כבר נוכח בתור נציגות של בעלי זכויות, בכך שהעורך דין שהנציגות בחרה, ייצג יזם שהתמודד על הזהו. זה בעיה אחרת בפני עצמה. לכן אני אומר, אנחנו מכירים מציאות לא פשוטה, כרגע אנחנו לא נפתור את הבעיה, אבל לגופו של עניין, אכן, עורך דין יש לו כרגע נמצא בפני אתגר לא פשוט. כל החוזים של התחדשות עירונית הם חוזים שצופים פני העתיד. יש לנו פרויקטים שהתחילו לפני 10 שנים, 12 שנה, ורק עכשיו מפשילים. ומה שחשבנו שיכול לקרות, אז צפינו את הרוב, אבל לא את הכל. לא צפינו שתהיה מלחמה, ולא צפינו שתהיה נפילה במחירי הדירות. ולא צפינו עלייה בתשומות הבנייה, וגם לא, אני עוד לא מדבר על נפילה, אני מדבר על רגיעה. עכשיו, תראו, כמו תמיד, היזמים שהיו רגילים רק שהמחירים עולים, פתאום נמצאים בטלטלה, קשה להם יותר. הפתרון הפשוט ביותר הוא לחזור לבעלי זכויות ולהגיד לו, חבר'ה, אנחנו מבקשים לפתוח את ההסכם, קצת תקבלו קצת פחות וכולי, אבל יש גם דרכים אחרות. קודם צריך לזכור שפותחים חוזה, שני הצדדים יכולים לפתוח את החוזה. ברוב ההסכמים של התחדשות עירונית יש... רגע, תעצור לי פה. כשאתה אומר שני הצדדים יכולים לפתוח את החוזה, אני רוצה ללכת דווקא לצד של בעלי הזכויות. ואני לא שמעתי עוד פעם שבעלי זכויות באו ואמרו, אנחנו רוצים לפתוח את החוזה. אני שמעתי, אני גם ליוויתי בבוררות בעלי זכויות, וגם הייתי בבית משפט המחוזי עם בעלי זכויות. תראה, יש בעיה. בעלי זכויות באופן טבעי הם חלשים יותר, הכיס שלהם פחות עמוק, והם גם לא רוצים לצאת למלחמות, כי כל הרעיון של התחדשות עירונית זה שאני מביא איתי את הדירה שלי, וזו עסקת נטו, אתה משלם, אתה כיזם, הכיס עמוק. ואכן, אנחנו היום נמצאים בבעיה, שבאים באותו בניין שהיזם רוצה לפתוח את ההסכם, יש כמה בעלי זכויות שהם יותר חלשים, הם גם בגיל מבוגר, והם אומרים, חבר'ה, אנחנו לא רוצים להתאמת, אני מוכן לקבל פחות 2 מטר, רק כשהפרויקט יצא אל הפועל, ויש בעלי זכויות שאומרים, חברים, אנחנו אומנם יותר חלשים מהיזם, אבל בואו ניקח עורך דין, ליטיגטור, ונפתור את הבעיה. הנושא הוא מורכב וגם אין פתרון קסם לכל הפרויקטים. מה שבטוח הוא שאנחנו כעורכי דין היום נדרשים עוד יותר לצפות בפני העתיד ולחשוב מה קורה בסיטואציה כזו. ולכן ברוב ההסכמים יש הליך בוררות שהוא הליך קצר יותר מבתי משפט, הוא גם זול יותר.
לטעמי, אבל היהודים לא תמיד רגע, מסכימים על לטעמי, גם בנושא הזה, אנחנו כעורכי דין צריכים לדרוש מהיזם לממן את ההליך הזה, כי הוא הכיס העמוק. ולאותו יזם שבא ואומר, אני רוצה לצאת לדרך איתכם לפרויקט של 10 שנים, צריך להגיד לו כבר והיום. אם השתנו התנאים, והתנאי המתלה, ברוב ההסכמים יש תנאים מתלים, של אותו אחוז רווחיות שאתה לא מגיע אליו, חבר, התוצרים עוברים אלינו לבעלי הזכויות. ואז בעלי הזכויות יכולים למצוא את עצמם היום, עם היתר ביד, שעלה ליזם איקס כסף, מאות אלפים. אבל זה לא מגיע להיתר, זה הרי בצורות... החלטת ועדה, לא רוב אנחנו בהחלטת ועדה. בדיוק, היתר אתה צריך לשלם כסף גם על החלטת הוועדה הוציא היזם כמות מכובדת של כספים, אף אחד לא רוצה לוותר, ואומרים לו, זה שייך לנו, כי אתה לא עומד בתנאי המתלה. ואז בוא נשב שווה בון שווים, סביב השולחן, נקבל החלטה. תמיד ההיגיון הבריא בסוף מנצח. איפה הבעיה? הבעיה היא שהכוח הוא לא תמיד אחיד, ולא תמיד מדברים בכל אחד, כי בעלי הזכויות הם לא בן אדם אחד, גם במשפחה אנחנו יודעים שלא מדברים בכל אחד, ודאי לא 10, 20, 30, לפעמים 100 בעלי זכויות. הנושא הוא מורכב, אנחנו היום, כעורכי דין לטעמי, צריך להסתכל על השוק, ולשכלל את ההסכמים שאנחנו חותמים היום ל10 שנים קדימה, ולחשוב גם על סיטואציה כזו. לגופו של עניין, הרבה מאוד מהיזמים התרגלו למכור הרבה יותר מהדוחות אפס שלהם, במחיר הרבה יותר גבוה. וקשה להם היום לשחרר. אני יכול להגיד לך, בלא מעט מקרים שהייתי נוכח בהם, לדוגמה היזם, אתה יודע, נשאר לו למכור, בדרך כלל הוא אומר, הוא מוכר את הדירות, ואת הסוכריות הטובות, או את הדירות הטובות, העיקרות, הוא משאיר את זה לחלק הסופי. ואז פתאום השוק, הוא התרגל לכך שהשוק רץ למעלה, ואז הוא מקבל תמורה עוד יותר גדולה בעבור אותם דירות טובות, בדרך כלל זה פנטאוזים, או איך זה נקרא, דירות גג, או דירות גג עם בריכה, יש לזה הרבה... האמת היא איפשהו באמצע. לא כל היזמים צריכים עכשיו לצאת איתם לבכי שנמצאים בו, שהם בוכים מרה גורלם. מצד שני, כל מקרה לגופו, וגם לעתים יש בניינים שסחטו וסחטו את הלימון, וביקשו עוד ועוד ועוד תמורות, ובא יזם וקנה אותם בחלומות שווא, אמרו, אין בעיה, היזם האחר נתן לך X, אני אתן לך X פלוס Y, יכול להיות שהם בעצמם הכניסו את עצמם לסיטואציה הזו. ופה אני גם חוזר ואומר שתפקידו של עורך דין שמייצג דיירים, זה לא רק להוציא להם את 100 או 120%, אלא להפך, גם לעתים להגיד, חברים, אתם עוברים את הנקודת על חזור, גם היזם צריך להרוויח, ואתם צריכים לקבל תמורות הולמות. יש פה איזון, וצריך לבוא עם ניסיון וידע. שאלת אותי את מי אני מייצג? אני מייצג בעלי זכויות, אבל אני 360 מעלות בתוך האירוע הנדל"ני, ויודע להסתכל. ברור, אבל עצם זה שאתה לא מייצג אף אחד מהיזמים, כבר אני אומר, לא רק אתה, אני מניח שיש עוד משרדים, אבל זה נותן שקט לבעלי הזכויות בכך, שאין לך שום נגיעה ליזמים. אני מסכים איתך. היזם, נכון שהיזם מממן את העורך דין הנבחר של בעלי הזכויות. הם אלו שבוחרים, לא היזם. היזם רק מממן את זה במסגרת ההסכם. הלשכה התייחסה בגילוי דעת לנושא הזה. למרות שהיזם משלם את שכרו של בא כוח הדיירים, אין לנו שום חובת נאמנות כלפיו, הדבר הזה עבר. עכשיו, תמיד לבעלי הזכויות, יש זכות להגיד, חברים, אנחנו רוצים לממן. בבקשה, שהם ישלמו מכיסם את שכרו של עורך דין, אם הם חוששים. בסוף צריכים לדעת, אתה בוחר עורך דין, אתה מקבל עליו המלצות, על המשרד, אתה לא פותח את האינטרנט ומחפש בכוח דיירים. לרוב זה מפה לאוזן. אבל לצורך העניין אפשר לפתור את כל הקונפליקט הזה בין היזמים לקבלנים, זה המחוקק. המחוקק צריך לקבוע את כללי המסגרת. כמו שבערים מסוימות יש תוכנית בתל אביב, תוכנית הרובעים, אז היזם והדיירים יודעים מה הם מקבלים בכל סגמנט וסגמנט. ברובע כזה מקבלים... לכאורה זו תפקידה של המנהלת בכל רשות לעשות סדר. אבל אנחנו יודעים שאם אתה תשב ותחכה שהמחוקק יפתוח לך את כל הבעיות, נכון. בוא נחפש מדינה אחרת לחיות בה. זה לא קורה. השוק הרבה יותר מהיר מהחקיקה, ולצערי כל מיני רעיונות טובים שיש לנו לא תמיד הופכים לחוקים. אייל, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. כמה
היתרים ב-2025, להערכתך, לא נלקחו בתל אביב? תראה, אני לא רוצה... אחרי החלטות ועדה. הערכה. לא, אז אני אגיד לך, אני לא רוצה לדבר במספר, אבל אני יכול לומר לך שבשלושה חודשים האחרונים, הכמות הטלפונים שאנחנו מקבלים מספסור של היתרים, מיזמים שרוצים בעצם היום למכור את ההיתרים על הנייר, ברוב המקרים אסור להם, כי בעלי הזכויות... לא, כמובן, הם חייבים, מה שנקרא, לקבל את הסכמת בעלי הזכויות. חייבים לקבל את הסכמת, ואז הם באים אליך בתור זה שמייצג. נכון. הכמות הזו מעידה על כך שאנחנו נמצאים בפני ברוך. עכשיו, הברוך הזה, שוב, בתל אביב התרגלו למכור דירות, כולנו יודעים, 70, 80, 90 אלף שקל למטר, מה רע ב-50? מה רע ב-50? רוב דוחות האפס, רוב דוחות שאני ראיתי לפחות, מדברים ברוב הארבע, על 50 אלף שקל למטר. למה היזם מתרגל למכור ב-70, הוא לא יכול למכור ב-50, הוא אומר קשה לי. אבל עלה לו עלויות, מה זאת אומרת? עלה לו עלויות בנייה, עלה לו המימון. דוח האפס לקח בחשבון, חבר, אני רואה דוחות אפס 15 שנה כל יום. דוח האפס לקח בחשבון. נכון שלעיתים גם השמאים, גם הם לעיתים נותנים עלויות בנייה קצת פחות אקטואליות, אנחנו נמצאים במלחמה. עדיין יזמים לא מעוניינים למכור במחירי הדוח אפס שלהם. לא מעוניינים. אבל דוח האפס